הפועל תל אביב והפועל ירושלים מנצחות אתמול ומעפילות לרבע גמר. שתי קבוצות ישראליות שמקומם בטוח ברבע גמר. יש לנו עתיד, יש לנו סיכוי שאחת מהקבוצות האלה יגיעו ליורוליג. אז חברים, אנחנו יודעים לסכם את כל המסע של שתי הקבוצות האלה בשלב הבתים ולבדוק אם הם יכולות להיות פייבוריטיות אולי לעלות לשלב הבא, וגם מה אני חושב על אם הם פייבוריטיות או לא, על הסייגה של פטריק בברלי ועל כל המשחקים שהיו להם. ויאללה חבר'ה, בואו נתחיל בלסכם את הפועל תל אביב שהיא סיימה עם 6 הפסדים ו12 ניצחונות. זה די חרפן אותי, כי אני חושב לפי דעתי שהפועל תל אביב הייתה יכולה אפילו להיות רק עם איזה הפסד או 2 בודדים. זה פשוט חרפן אותי על כל כך הרבה משחקים שהיא הפסידה על שטויות, כמו נגיד משחק שהם הפסידו 104-100, אני חושב חפשה של הקבוצה פה, אני לא מצליח לבטא אותה נכון. הובילו 5 בדקה האחרונה ואיכשהו פשוט איבדו את היתרון הזה והפסידו. אבל בסופו של דבר הפועל תל אביב כן עולה לרבע גמר היורו-קאפ עם יכולת אישית מצוינת אתמול של פוסטר, מוטלי וים הדר. פוסטר לפי דעתי אתמול היה במשחק הכי טוב שלו בהפועל. מוטלי אנחנו כבר יודעים מה הוא שווה, וים הדר גם היה טוב מאוד. אבל יש משהו אחד שאני לא מבין, זה למה לא נותנים יותר דקות לרגלנד. הוא שחקן פשוט נהדר. הוא אתמול עם 4 מ-4 מהשדה, 1 מ-1 מהעונשין, לא לוקח סתם זריקות. אבל עכשיו אם מסתכלים על המשחק אתמול של הפועל תל אביב נגד אולם, בהתחלה הפועל תל אביב פתחה טוב מאוד, שהובילה ב10 הפרש, אבל אולם צמצמה מהר מאוד את הפער. הרבע השלישי והשני דווקא הפועל תל אביב כן שיחקה טוב, וזה היה צמוד מאוד ונגמר 50-49 לאון במחצית. הרבע השלישי היה רבע נורא מבחינתה של הפועל תל אביב, נכלאה לפיגור 10 ולא שיחקה מי יודע מה. ברבע הרביעי אומנם חיפתה על זה, אבל זה דברים שצריך לשים לב, כי נגד קבוצות טופ, למרות שהפועל תל אביב לפי דעתי פייבוריטית ברורה לעלות ליורוליג, אבל נגד קבוצות ממש טובות, אם נגיד יצא לה לפגוש אחת מהם, הם לא יכולים לעשות את הטעויות האלה ולהיות ברבעים כל כך חלשים כמו ברבע השלישי. באמת אסור להם לעשות את זה, כי אחרת הם סתם יפסידו, כמו שנה שעברה שהם הפסידו לבשיקטש. אומנם לא היה להם סגל כזה טוב, אבל הם בכל זאת הפסידו לבשיקטש. וחברים, אנחנו גם עוד מעט נדבר על הסייגה עם פטריק בברלי והשעיה המוזרה שלו מהפועל תל אביב, למרות שאני חושב שהוא חייב לעזוב. אבל לפני זה בואו נסכם את המסע של הפועל ירושלים ביורו-קאפ. ועכשיו נמשיך עם הפועל ירושלים, שגם מעפילה לרבע גמר היורו-קאפ טוב מאוד, והפועל ירושלים באמת לפי דעתי יכולה ללכת גם לחצי גמר ואפילו לגמר. ככה זה שיש לך שחקן עם בין הממוצעים הכי גבוהים ביורו-קאפ, אם לא הכי, 22.8 נקודות. ארפר כמובן שחקן פסיכי, וגם יש לו את העזרה של צ'צ'שווילי, קרינגטון, סמית, ובאמת הפועל ירושלים בנתה לעצמה אחלה של קבוצה השנה שבאמת יכולה לרוץ בריצה טובה. הם לא פתחו את היורו-קאפ מי יודע מה, וגם לא כל כך הסתדרו ביורו-קאפ בהתחלה. זה מעמד של שנים, אתה צריך להתרגל למעמד הזה. אבל בסופו של דבר הפועל ירושלים ברבע גמר אתמול הם ניצחו, אמנם ניצחון עם סקור די נמוך, אבל עדיין ניצחון זה ניצחון. יש להם קבוצת הגנה טובה מאוד, קבוצת התקפה גם טובה מאוד, עם קרינגטון, צ'צ'שווילי, ארפר, או אפילו 2, או אולי ארפר תופסים משחק טוב. הקבוצה השנייה פשוט לא יכולה לעמוד בזה. ארפר שחקן שובר שוויון לליגה הזאת, אני תמיד אמרתי את זה. ועכשיו חברים, המתמודדות שלפי דעתי יכולות לצאת להפועל ירושלים, מבין מה שראיתי בשמיניות גמר, לא כל כך מסכנות אותה. הפועל ירושלים יכולה לעמוד מולם, ואני כמעט בטוח בזה. ועכשיו חברים, בואו נדבר לנושא שאני מאוד רציתי לדבר עליו. אבל חברים, לפני שממשיכים, זה הסרטון הראשון שלי, אני אשמח מאוד אם תפרגנו בלייק ובסאב, אני בקרוב אליכם עוד מלא סרטונים. אוהב אתכם, בואו נמשיך בסרטון. טוב, אז חברים, עכשיו באמת נושא שאני כל כך הרבה זמן רציתי לדבר עליו, וזהו פטריק בברלי.
הוא כרגע מושעה מהפועל תל אביב ובצדק, ונגדיר את זה ככה, פטריק בברלי הוא שחקן שתרם מלא ל-NBA, הוא שחקן הגנה מהטובים שבאמת ראיתי ב-NBA בתקופה שהוא היה בפריים שלו, הוא באמת שחקן טוב וכל זה, אבל בהפועל תל אביב הוא חייב להבין שהוא בן 37, לא ציפו ממנו שהוא יוביל את כל הקבוצה לאיזה משהו פסיכי, לא ציפו ממנו שהוא יעשה איזה דברים משוגעים, אבל המינימום של המינימום זה למסור ולדעת לשחק עם כל הקבוצה, זה באמת המינימום של המינימום, ופטריק בברלי פשוט לא עושה את זה. הוא בן 37, במקום שיתרום הגנתית, מנטלית, את הדברים שהוא באמת טוב בהם, הוא לא עושה את זה. נגיד במשחק נגד באר שבע היה מלא שחקנים פנויים, במקום להרים את הראש, למסור, פשוט לקח סטייבק דבילי ל3. משחק אחרי שהפועל תל אביב הפסידו לקבוצה ביורוקאפ, אני לא זוכר מי זאת הייתה, הוא פשוט אחרי זה עלה ללייב עם סיגר, מעשן סיגר, ופשוט מדבר כאילו לא קרה כלום. זה שחקן שלפי דעתי, אם הוא לא משנה את הדרך שלו, עופר ינאי ואיטוליס פשוט חייבים להעיף אותו. אז חברים, שנייה לפני שמסיימים את הסרטון, אני חייב לומר משהו אחד אחרון, וזה מי לפי דעתי הפיבוריטית של לזכות ביורוקאפ. אז חברים, כפי שאתם יודעים, יש הרבה קבוצות מאוד מאוד טובות ביורוקאפ, הפועל ירושלים והפועל תל אביב גם מאוד מאוד טובות, אבל לפי דעתי יש לי שתי פיבוריטיות ברורות, ואחת מהן מישראל. כמובן שהפיבוריטית בישראל היא הפועל תל אביב, אבל היא במקום השני, מקום ראשון, אני כמעט בטוח בזה, ולנסיה. נקווה שהפועל תל אביב והפועל ירושלים בעזרת השם יעפילו אולי ליורוליג, ובאמת בואו נתפלל על זה, אבל ולנסיה קבוצה פשוט מפלצתית. אז חברים, זה הסרטון להיום, מקווה שנהנתם. חברים, לא לשכוח פרגן ולייק ובסוף בסרטון ראשון שלי, ואני נורא מתרגש להעלות אותו. אז חברים, מקווה שאהבתם את התוכן, שימו לייק, שימו סאב, ונחזור לכם בקרוב, יאללה ביי.